אוקיי, שלום וטוב, והיום אני אלמד אתכם איך לבנות את הקומבה. אוקיי, קודם כל אתם צריכים, כאילו את האנקונדה, את הקומבה ואת לופ 2000. אוקיי, שתיים בסופרלנד, אחד בלונה פארק תל אביב. ובסרטון אחר אני אלמד את העמודים. אוקיי, שנייה, אני אומר משהו. סבתא לא בא לעוגן, שנייה עוד מעט יבוא. אוקיי, אני חזרתי. אני אתחיל עם האנקונדה. אז אתם תצטרכו להיכנס לקישור שאני אתן ולהוריד את הרכבת. אולי אני אלמד מתישהו. אוקיי. כשאתם פותחים, זה מה שאתם מקבלים. אוקיי. נו, אני רק אפתח ערוץ. אני לוחץ אחד פה, ופה פעם אחת. פה פעם שנייה. פעם שלישית, רביעית, חמישית, שישית, שבעית, שמונית, תשעית, עשירית, לא, פשוט תלחצו פה, עד שזה מה שזה ירח. עכשיו אתם עוברים, לוחצים פה, איכשהו, שנייה. לוחצים פה, ואז פה, אוקיי. זה המסלול של האנקונדה. עכשיו זה ככה ייראה. בסוף עמודים, ואז הנה אתם לוחצים פה, פה, רגע, לא, פה, פה, ושנייה, בשביל שאני אראה עמודים אני אעשה בסרטון הבא. אתם לוחצים פה על הראשון ושמים ככה. רגע, צריך שזה יהיה בצבע סגול. סגול, הנה, סגול כזה, זה עמודים, זה קרוב, הנה, ואז אתם פותחים את זה בצבע סגול, שמים כאן, שימו לב, אז יש לכם את זה. עכשיו הולכים על זה, שמים כאן, ככה, אז הולכים על זה, שמים כאן, ככה. והנה האנקונדה. עמודים אני אלמד מתישהו אחר, אז ככה זה נראה, ככה זה מריח, סתם, יאללה. עכשיו אני אעלה על זה רק בשביל שתראו. קודם כל בצבע של זה, פה את הכל סגול ככה, אוקיי, ככה זה יהיה. והצבע, זה סגול ככה, זה לבן, ואת זה שחור. ככה, שזה ייראה ככה. עכשיו אתם מעבירים את זה ל7 קרונות, ככה. ככה זה נראה. אוקיי. עכשיו האנקונדה שלכם מוכנה. בואו נעלה עליה. סתם בשביל דוגמה. כן, שכחתי משהו. את ההגדרות לא עשיתי טוב. שנייה. זה משהו. אוקיי, בהגדרות אני אעשה את זה, שנייה. פה מהירות גבוהה, יחסית את זה. פה 52. רגע, אז בואו נעשה את זה שוב. כן, ככה זה בסדר. אני צריך שזה יהיה יותר מהיר. שימו לב, זה לא כזה מצליח. אני צריך שזה יהיה הרבה יותר מהיר. יותר מהיר. עוד יותר מהר. זה יותר מדי מהר. שנייה. כן, אז ככה זה בסדר. אז הנה, ככה זה האנקונדה. אוקיי, עכשיו נעבור לקומבה. לוחצים פה. גם את זה, כאילו ללופ 2000 נעבור. אתם מעבירים את זה שזה יהיה ככה. מגביהים את זה לאיזה גובה מסוים כזה. ובזה 3 בלוקים תחנה. לוחצים פה. שים את זה, לוחצים פה, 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 פה,
ופה. הנה לופ 2000. סתם לדוגמה ככה. אתם יודעים, כבר פרקו אותה בסופרלנד שזה באסה. אוקיי, ככה זה נראה. אוקיי? אוקיי, עכשיו אתם הולכים לזה, ושנייה תנו לי לחפש את זה. את זה, אני לא כזה יודע איפה זה נמצא, אבל נראה לי שזה נמצא... לא פה. כאן, ככה, ועמודים גם בסרטון אחר, ככה, זה בצבע כחול, זה לא לבן, זה אדום, נראה לי שזה ככה אמור להיראות, אוקיי, ופה הכל אדום, כזה, אוקיי, ככה, וככה זה נראה, אוקיי, והנה, ושנייה, פה זה לא יעבוד לכם קודם, פה בעלייה, אז אתם הולכים להגדרות ומגביהים את זה לגובה משהו כמו 11 כאן, אוקיי? עכשיו בודקים את זה וזה יעבוד לכם. תגביהו עוד. לעוד יותר. שנייה. אם יש... נראה לי שנעלה על כל מתקן בסוף. כן, נעלה על כל מתקן בסוף. והנה, וזהו. ככה. אוקיי? בואו אני סתם לדוגמה יראה לכם. כי זה קצר, האנקונדה זה די ארוך. וואו, איזה כיף, איזה באסה שהרסו אותה. סתם, איזה באסה ש... אם שמעתם משהו, זה אח שלי, עזבו אותו. סתם ילד. אוקיי, בסרטונים. אוקיי, נראה לי שתגבירו עוד את המהירות של הרכבת. עדיף שכן, אני אגביר עוד. הכי גבוה את האמת. הנה, ככה זה. זה סבבה. עכשיו שימו לב, זה יהיה מהיר. אז תסתמו. סתם, נו, יאללה. אני אראה לכם את זה, זה קצר. אוקיי. אז ככה זה נראה. מהיר דף. לא מהיר. אוקיי, ככה. שנייה. אוקיי, אז ככה זה נראה, אוקיי. וחוץ מזה, אתם נכנסים לפה, ומחפשים את הלופ הזה. איפה זה? שנייה. בואו נחפש משהו. הנה, זה. אתם הולכים לזה, צובעים את זה בצבע כחול. ושנים את זה ככה. רגע. שנייה. ככה, אוקיי. אז עמודים גם בסרטון אחר. הקומבס זה קצת ארוך, אז אני לא אראה לכם, אבל שימו לב, זה הקומבן. כן, שמים פה את זה הכל לבן ולבן. אוקיי, כן, ככה. מגביהים את זה קצת. שמים 1, 2, 3, 4, 5 לתחנה. לוחצים פה. לוחצים פה. לוחצים פה. לוחצים פה. לוחצים פה. לוחצים פה. לוחצים פה,
לוחצים פה, לוחצים פה, לוחצים פה, לוחצים פה, וזהו, זה הקומבה המדויקת. עכשיו, פה הכל כתום. אוקיי, נעשה את זה 10, ואני גם אראה לכם. טוב, אני אראה לכם גם את האנקונדה. רגע, שנייה, צריך להגביר את המהירות. לאיזה שבא לכם, רק שזה יהיה הגיוני. הנה, ככה. נראה. אוקיי. אגב, לזה העמודים אני אראה בסרטון הבא. אוקיי, אז ככה זה. עכשיו, אתם נכנסים שוב פעם לפה, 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 והולכים לזה. הולכים לאיפה שהתחנה. זה של התחנה, אז אתם מקביעים את זה קצת. איפה שכבר אתם לא רואים, ושימו לב. רגע, לא שמתי את זה במקום טוב. עכשיו זה נמצא פה, אתם רואים? וככה זה, אוקיי? אז ככה זה נראה בלי עמודים, כל אחד. עכשיו אני אראה לכם את האנקונדה. שנייה, אני אשים את זה למהתחלה. אוקיי, הנה. זה קצת מוזר שזה משתגר ככה מהר וזה מעצבן. אני לא כל כך אהבתי את זה שזה משתגר ככה. אוקיי, אבל אתם יכולים להחליט כמה קרונות יהיה לאנקונדה. מה שבא לכם, אני ספרתי כמה קרונות שיש. יש לזה בול 7 קרונות, אז אני עכשיו הראיתי עם 7 קרונות. אתם תבחרו מה שבא לכם. אוקיי. ושכחתי, ככה זה נראה. ובאתר יקראו לזה בומרנג, אוקיי? אני לא יודע למה קוראים לזה. כן, כי זה מארץ אחרת. פה תעשו 2 סיבובים, אוקיי? אז זה האנקונדה, לופ 2000 וקומבה, אוקיי. אז ככה זה, אוקיי? אז ביי יוטיוב.